טוב ערבי, בן זונה, אני הרגע סגרתי את הדלת. שברתי את זה, בן זונה נאצי. כמה שאמרת את זה אורו של. בן זונה, נכון. אני שמתי מי. בשעה טובה. אתה מצחיק שאם הוא לא מקלל אותם בבוייט שאתה, אז הוא מקלל בצ'אט הרגיל. ואם הוא לא מקבל בצ'אט הרגיל או בבוייט שלה, אז כנראה בצ'אט בה. פרוטיפ הבן הבא של סוויסר ודרמה. פרוטיפ אמא של זונה. אבל אני טוב יותר. קיבלת קרינג' ופלוס ענק. ראיתי, שאלות אמרה. זה דיפנט.